ויאם נבואני, כבאי דרוזי מהכפר ג'וליס, לא היסס לשנייה, הוא זינק לתוך הלהבות והוציא מבית הכנסת הבוער בנהריה את ספר התורה כשהוא מחבק אותו. שלום ויאם, ספר לנו מה קרה בדיוק. שלום דנה, ביום שני קיבלנו קריאה לשריפה בתוך בית כנסת בנהריה. בבדיקה ראשונית ככה שערכנו, הבנו שאין שם ליקודים בתוך המבנה. יצאנו למקום האירוע, ארבעה צוותים. במהלך הניסיון לתוך המקום האירוע, מה שעלה לי בראש ככה זה החשיבות של המקום והערך העליון של המקום. והסתמך על הדיווח שקיבלנו שאין שם ליקודים, אז מה שחשבתי עליו זה החילוץ של התכולה שבפנים, ספרי תורה וכל הסידורים. ואכן, איך שהגענו למקום האירוע, הייתה שם אש ממש גדולה, מתן אש גדול. הייתה שם קריאת חום מאוד גבוהה, וכל המבנה היה הפוך עשן. התחלנו בפעולות כיבוי, נתנו מענה מהיר שם, הצוות עבד באופן מקצועי ומהיר. הצלחנו להשתלט על האש ממש בזמן קצר. תוך כדי העבודה זיהיתי בספר תורה. ישר קפצתי עליו והכרזתי בו והוצאתי אותו החוצה. תוך כדי החילוץ פשוט הרגשתי שאני מחזיק בנפש. הייתה בי תחושה שאני מחלץ נפש, וכאילו שאני מחלץ תינוק. לא חששת לסכן את עצמך כך? מה גרם לך לרוץ אל ספר התורה דווקא? פשוט החום שהוקרן מהספר ממש נגע לי בלב. ואפילו לכמה רגעים תהיתי לעצמי ככה וחשבתי באמת על המלא שרשום בתוך הספר. בסך הכל עשיתי את המוטל עליי. כל כבאי שהתגייס יודע ומבין למה הוא התגייס ולמה הוא התגייס. ויאם, כל הכבוד לך ותודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה רבה.